כל הזמן צריך להגיב, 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 וכל יום לא דומה ליום שעבר, זה פשוט לא יאמן. פתאום יש סגר, פתאום אין סגר. פותחים, לא פותחים. אנחנו צריכים 5 שליחים, אנחנו צריכים 7 שליחים. כל יום זה פשוט משהו אחר. במסעדת טייגר לילי ברמת החייל, העולם מעולם לא הפסיק ללכת. בחוץ קורונה, עשרות אלפי עסקים נקים תחת עול הסגרים. וכאן המטבח שוקק חיים. כל המסעדה הפכנו לאיזשהו חמל של משלוחים. 36. ראש העין, יקום, שפעים, גש, רעננה, כפר סבא, נתניה. ממש, רדיוס? רדיוס מטורף. פתח תקווה, עוד השרון, רמת גן, בני ברק, רמת השרון ותל אביב. כל זה, אלה אזורים של קריית עתידים, רמת החייל, שליחי אופניים מוציאים אותם. אלה, זה יהיה אזור של רמת אבי וכדומה, שליח עם אופנוע יוציא אותם. הרצליה, רמת השרון וכדומה יוציא רכב, בטח ביום גשום. אז אנחנו מעסיקים גם, גם וגם. ואתם ודאי שואלים איך זה? אז זהו לכאורה פשוט מאוד, אפילו קלישאתי, לחשוב מחוץ לקופסה. אנחנו מטבח תאילנדי, וישראלים מתים על אוכל תאילנדי. מזכיר להם אולי את החופשה שהם פנטזים עליה? הישראלים מאוד רוצים חול, יניר ואליה הבינו את הפוטנציאל וידעו להביא את חול עמוס בניחוחות של פעם עד לסלון הבית. תביאו לי את הזוג בתאי האחרון ש... לא רק שהקטנו תפריט, אנחנו הגדלנו תפריט ועשינו ספשיילים ועשינו מנות מיוחדות לחברים ועשינו דילים של ארוחות, ארוחות לרביעיות ולילדים ובחגים עשינו ארוחות מיוחדות עם יין, בלי יין. ואם הצלחת להעביר את החוויה ומהר, אז אפשר להצליח. המסעדה ממוקמת בלב אזור של עסקי הייטק. רוב העובדים כאן יצאו לחל"ת או שעברו לעבוד מהבית. מסעדות רבות במקום נסגרו. רמת החייל היה אזור הייטק הכי חזק בתל אביב. מה זה, כל זה? אלפי משרדים, כולם סגרו. כל זה מסעדות? כל זה מסעדות שסגרו, פה יש לך מסעדות ריקות. אנחנו ממלאים את הוואקום ולכן אנחנו גדולים ולכן יש לנו כוח לצאת הרבה יותר החוצה מרמת החייל, לכל עיר שנבחר, לכל מקום שנרצה. ולא רק זה, גם הורדתי את המינימום שאנחנו נצא לכם בשביל מנה אחת, בשביל הצהריים שלך, מה שהיית אוכל פה, היית מגיע לאכול פתאי, אני אביא לך את הפתאי הביתה. המינימום יורד, זמן הספקה של 45 דקות, אבל אתה תאכל אצלי. מה זה? שמי הקבאי? ברמת השרון, עם ילד, משכנתה וסחירות, זיו ומיטל הבינו שאין להם הרבה אופציות. לפני 10 חודשים במרץ, היינו באיזשהו שבועיים קשוחים, ברמה שאני הולך למכולת וקונה 5 מלפפונים, 5 עגבניות, 2 בצלים, כאילו, וככה שורדים את היום, אתה יודע, על קופה של 300-400 שקלים. זיו ומיטל מפעילים מעדניה קטנה. לפני קורונה מכרו כריכים, מאפים ומשקעות. הגבלות המגיפה סגרו את הדלת בפני הלקוחות. מה שאנחנו בונים זה מגש גבינות ודגים זוגי, שהרכבנו בעצם מגש שיש עליו הכל לזוג, קצת מכל דבר. פשוט מאוד, עדיין האלתור הזה, אם תרצו התושייה, הם שנתנו לזיו ומיטל לשרוד בתקופה הזאת. בעיקר אנחנו עובדים על מתנות לכל מיני אנשים שיש להם יום הולדת. פשוט עובד באיזשהו לופ שבן אדם רוצה לפנק את אחד האהובים שלו, הוא מזמין לו את המגש הזה, ואותו בן אדם שקיבל את המגש הזה נורא נורא התלהב, והוא מזמין את זה לעוד מישהו, וזה ככה שרשרת שעוברת. את המשלוחים הם עושים בעצמם לחסוך בעלויות, והם נשענים על קהל לקוחות שלא זנח אותם בשעתם הקשה. כל התענוג הזה אפשר למצוא אצלנו מגש זוגי, עמוס בכל טוב, וכאן להוסיף לזה כיכר לחם. זה סוגר פינה לארוחת בוקר או ערב, בליווי של יין. עבודה מאוד מאוד קשה, זה אומנה, זה נטל שהיה פעם על 6-7 אנשי צוות, שעכשיו נופל עליי, על אשתי מיטל ועל עוד עובד, כאילו, זה הקושי, אבל העסק עובד, זה מה שחשוב. שבוע לפני פרוץ המגיפה רכש מוטי ריכטר את רשת הפיצריות פאבה ג'ונס. היינו עם 3 סניפים, והיום בזמן הקורונה זה היה הסניף הרביעי שפתחנו, ואנחנו פתחנו בזמן הקורונה עוד 2 סניפים. מה, גידול של 100%? של 100% בזמן הקורונה, כן.
את הסניף שלו פתח עידן באזור התעשייה בראשון לציון לקראת הסגר השני. הייתה תחושה מאוד טובה לגבי זה. דווקא כשכולם סוגרים, דווקא כשכולם בבתים, הייתה לי תחושה שכמות המשלוחים תהיה מאוד גבוהה. אנשים בבתים, אנשים לא עובדים עכשיו. הדרישה לפיצות היא מטורפת. הייתה תחושה והלכתי על זה. מה אתה רוצה להזמין? בעסקים האלו, וזה אני תמיד אומר, מי שיש לו משלוחים תמיד שורד. גם בזמן מלחמות, כשהיה מבצעים בעזה ובצפון, תמיד המשלוחים עבדו הכי חזק, ואם אתה רוצה להצליח בעסקים האלו, וזה מה שאנחנו מאמינים בו, אני הרבה שנים בתחום, זה משלוחים. התחלתי פה עם ארבעה קטנועים של המשלוחים. ראיתי את הכמות העצומה של המשלוחים, אחרי שבוע קניתי עוד אחד. לא הספיק החמישה, אחרי שבוע הלכתי קניתי עוד אחד. מרוב כמות של משלוחים. התחלתי כאן עם בערך 10 עובדים, שזה חצי שליחים, חצי מהם היו עובדים בפנים. והיום? 30. לא נעים לומר, אבל כנראה עולם כמנהגו נוהג, צרות של אחדים הם תמיד ברכה אצל האחרים. חייבים לעשות עם זה משהו, חייבים לפתוח את העיניים, אי אפשר לחכות לאיזשהו משהו, להתלונן כל הזמן ולשבת. חייבים פשוט לעשות ולחשוב מחוץ לקופסה. אתם כבר חושבים על היום שאחרי הקורונה? היום שאחרי הוא יום מפחיד מאוד. מפחיד? מאוד. למה? כי איך פותחים מסעדה מההתחלה, מאפס, בלי כוח אדם, זה הולך להיות יום קשה, ברגע שנצטרך להתניע את כל המערכות מחדש, הן לא קיימות. תגיד לי, אם אני טועה, אתה שומע סגר, אתה נהיה מאושר? לא, אני לא נהיה מאושר. אבל אני מתכונן להמון עבודה, נגיד ככה.